הנך יפה רעייתי, הנך יפה, עינייך יונים, מבעד לצמתך, שערך כעדר העזים שגלשו מהר גלעד, שינייך כעדר הקצובות שעלו מן הרחצה, שכולם מתאימות ושקולה אין בהם, כחוט השני שפתותייך, ומדברך נווה, כפלח הרימון רקתך, מבעד לצמתך, כמגדל דוד צווארך, בנוי לתלפיות, אלף המגן תלוי עליו, כל שלטי הגיבורים, שני שדייך כשני עופרים תאומי צבייה, הרועים בשושנים, עד שיפוח היום ונעשו הצללים, אלך לי אל הר המור ואל גבעת הלבונה, כולך יפר רעייתי ומום אין בך, איתי מלבנון קלה, איתי מלבנון תבואי, תשורי מראש אמנה, מראש סניר וחרמון, ממעונות אריות, מהררי נמרים. ליבבתיני אחותי חלה, ליבבתיני באחד מעינייך, באחד ענק מצוורונייך. מה יפו דודייך אחותי חלה, מה טובו דודייך מיין, וריח שמנייך מכל בשמים. נופת תטופנה שפתותייך קלה, דבש וחלב תחת לשונך, וריח שלמותייך כריח לבנון. גן נעול אחותי חלה, גל נעול מעיין חתום, שלחייך פרדס רימונים, עם פרי מגדים, כפרים עם נרדים. מרד וחרקום, קנה וקינמון עם כל עצי לבונה, מור ואהלות עם כל ראשי וסמים, מעיין גנים באר מים חיים ונוזלים מן לבנון, עורי צפון ובואי תימן, הפיחי גני יזלו וסמיו, יבוא דודי לגנו ויאכל פרי מגדיו.